ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא יזמי בסמים אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מורה האל אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל בין קודש לחול ובין הלוחש ובין ישראל העמים ובין יום השביל לשני מי המעשי ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול אמן המבדיל בין קודש לחול שם עשר? שם עשר? שם עשר? שם עשר?